שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי, מה צריך לעשות בן אדם כאשר הוא מרגיש חוסר שליטה על המעשים שלו? מה זאת אומרת? יש הרבה מצבים בחיים שהאדם מרגיש שכאילו אין לו בחירה, הוא רוצה לעשות משהו אחד ועושה משהו אחר. הרבה פעמים בן אדם אומר, החל מהיום אני אעשה ככה וככה, ובפועל הוא לא מצליח לעשות את מה שהוא רוצה. והאדם בעצם מרגיש שאין לו שליטה על המעשים שלו. והשאלה הנשאלת זה מה עושים, מה צריך לעשות בן אדם כאשר הוא מרגיש שאין לו שליטה על המעשים שלו, ואיך בעצם בן אדם יכול להחזיר לעצמו את השליטה על המעשים שלו. והתשובה לשאלה הזאת היא ממש פשוטה. מי שרוצה להחזיר את השליטה לעצמו על המעשים שלו, מה שהוא צריך לעשות זה לנסות לברר עם עצמו למה אני עושה את המעשים שלי. בן אדם צריך לברר עם עצמו מה הסיבה שבגללה אני עושה את המעשים שלי. מה זה נקרא חוסר שליטה? מצד האמת, כל בן אדם ובן אדם בעולם שולט על כל המעשים שלו. אין אפילו בן אדם אחד בעולם שעושה אפילו פעולה אחת בלי שהוא ירצה לעשות אותה. זאת אומרת, לדוגמה, הדם של האדם זורם בתוך הגוף. זה האדם לא בוחר. האדם לא בוחר שהדם שלו יזרום בתוך הגוף. אבל כל פעולה ופעולה שהאדם עושה אותה באופן פעיל, האדם רוצה לעשות את הפעולה הזאת. וכל בן אדם ובן אדם, גם בן אדם שאומר אני עושה משהו שאני לא רוצה לעשות אותו, בפועל הוא עושה משהו שהוא רוצה לעשות אותו. הוא יכול להגיד אני לא שלם עם הרצון שלי, תוך כדי שאני עושה את זה אני רוצה לעשות משהו אחר. אבל בפועל, בסופו של דבר, האדם עושה אך ורק את מה שהוא רוצה. אף פעם בן אדם לא עושה שום דבר שהוא לא רוצה לעשות אותו. עכשיו, וכאשר יש אצל האדם ניגוד רצונות, שמצד אחד הוא רוצה לעשות איזה דבר, ומצד שני הוא לא רוצה לעשות אותו, אז לפעמים נדמה לאדם שהוא כאילו לא בוחר מה לעשות, כי הוא אומר רגע אחד, אבל אני לא רוצה לעשות את זה, ובכל זאת אני עושה את זה, אז אולי אני לא בוחר לעשות את זה, אבל זה לא נכון, כי כל בן אדם בעולם, הוא תמיד בוחר את מה שהוא עושה. ובן אדם שרוצה לשלוט במה שהוא עושה, מה שהוא צריך לעשות זה להבין. את מה להבין? להבין את עצמו, להבין למה אני עושה את מה שאני עושה. אם אני באמת לא רוצה לעשות את זה, אז למה עשיתי את זה? הרי הייתה לי בחירה, הרי אני קמתי ועשיתי את הפעולה. הרי אני בחרתי לא לעשות את הפעולה. אז למה בחרתי את הבחירה הזאת? בן אדם צריך לשאול את עצמו, מה הסיבה שבגללה אני בוחר את הבחירות שלי? אני עכשיו בוחר לעשות משהו מסוים, מה הסיבה שבגללה אני בוחר את הבחירה שלי? ועל ידי זה שבן אדם שואל את עצמו מספיק פעמים למה אני עושה את מה שאני עושה, בן אדם פתאום מגלה את נקודת האחיזה שלו במה שהוא עושה. הוא מגלה, וואלה, באמת רציתי אני לעשות את זה. נכון שלא הייתי שלם עם עצמי, נכון שלא הייתי סגור על עצמי, אבל הרצון בא מתוכי, אני זה ששלטתי במה שאני עושה. עכשיו נוסיף עוד איזה דבר ונגיד שהרצון, מי שרוצה לדעת, בן אדם שמנסה לשאול את עצמו למה אני עושה את מה שאני עושה, למה אני עושה את מה שאני עושה, והוא לא מצליח למצוא את התשובה לשאלה הזאת. אז הטיפ כדי למצוא תשובה לשאלה למה אתה עושה את מה שאתה עושה, הוא פשוט לשאול את עצמך מה נותן לי מה שאני עושה. זאת אומרת, אם בן אדם עושה איזה פעולה והוא לא מבין למה באמת אני עושה את הפעולה הזאת, מה הסיבה שבגללה אני כועס למרות שהחלטתי לא לכעוס, מה הסיבה שבגללה אני ככה וככה למרות שהחלטתי ככה וככה, הדרך למצוא תשובה לשאלה הזאת היא על ידי שאדם שואל את עצמו רגע אחד, בוא ננסה להבין מה נתן לי מה שעשיתי. זאת אומרת, אם לדוגמה רציתי לעשות משהו אחד ובפועל עשיתי משהו אחר, בוא נשאל את עצמי, מה נתן לי זה שעשיתי משהו אחר? עכשיו, נכון שזה גם גרם לי נזקים כי רציתי לעשות איזה דבר אחד בסוף עשיתי משהו אחר, אבל עדיין זה שעשיתי משהו אחר זה גם נתן לי תועלת כלשהי. כלשהי, לא משנה מה התועלת, תועלת כלשהי, לדוגמה. נגיד, בן אדם, נגיד, לא רוצה לעשות, נגיד, לסדר איזה משהו, הוא אומר, אין לי כוח, אין לי עצמים לעשות את זה, בפועל הוא עושה את זה. והוא מרגיש שהוא עושה את זה כאילו נגד רצונו, הוא אומר, אני לא רוצה לעשות את זה, ובכל זאת אני עושה את זה. אבל למה באמת הוא עושה את זה? הדרך לגלות זה על ידי שבן אדם שואל את עצמו, מה נתן לי מה שעשיתי? ואני אחדד יותר מזה, מה נתן לי ברמה הרגשית? זאת אומרת, כשבן אדם עושה פעולה, כל פעולה ופעולה שהאדם בוחר לעשות אותה, שאדם רוצה ועושה אותה, זה תמיד נותן לו משהו ברמה הרגשית. בן אדם אף פעם לא עושה שום דבר בעולם בלי שהוא יחשוב שהדבר הזה יגרום לו להרגיש יותר טוב. תמיד איכשהו בצורה כלשהי האדם חושב שאם הוא יעשה את הפעולה זה יגרום לו להרגיש יותר טוב מאשר אם הוא לא יעשה אותה. זאת אומרת, האדם אומר לעצמו, אם אני לא יעשה את הפעולה אני ארגיש רע, ואם אני אעשה אותה אז אני ארגיש פחות רע, דיינו אני ארגיש יותר טוב. כי הרבה פעמים בן אדם לא רוצה לעשות איזה משהו ובכל זאת הוא עושה אותו, וזה גורם לו להרגיש רע שהוא עושה. אבל אף על פי כן, אם הוא לא יעשה אותו, הוא ירגיש עוד יותר רע.
וכל האנשים בעולם, בכל פעולה ופעולה שלהם, הם עושים את זה אך ורק כדי להרגיש טוב. גם בן אדם שעוזר למישהו אחר, ונדמה לו איזה נחמד אני עוזר למישהו אחר, בן אדם תמיד עושה את זה בשביל עצמו. למה? כי זה שאתה עוזר למישהו אחר, זה גורם לך להרגיש טוב. בן אדם אומר, כן, רגע, מה זאת אומרת? אבל יש לפעמים שאני עוזר לבן אדם אחר, וזה גורם לי להרגיש רע, ובכל זאת אני עוזר לו. אז איך אתה אומר שבן אדם עושה פעולה רק כדי להרגיש טוב? הרי אני עושה פעולות שגורמות לי להרגיש רע, ובכל זאת אני עושה אותן. והתשובה היא פשוטה, בן אדם צריך להיות אמיתי עם עצמו. ברגע שבן אדם, נגיד שהוא לא רוצה לעזור למישהו, ובכל זאת הוא עוזר לו. בן אדם צריך לשאול את עצמו את האמת. אני עכשיו בחרתי לעזור לאותו בן אדם? כן. למה בחרתי לעזור לו? כי רציתי. למה רציתי? כי ככה וככה וככה. זה לא משנה למה רציתי לעזור לו. בשורה התחתונה, באותו רגע שבחרתי לעזור לו, אם לא הייתי עוזר לו, האם הייתי מרגיש יותר טוב או פחות טוב? עכשיו, בן אדם אומר, מה זאת אומרת? הייתי מרגיש יותר טוב אם לא הייתי עוזר לו. זה נכון, אבל אף על פי כן, בתוך תוכחה, היית מרגיש רע, כי עובדה שהיה לך רצון לעזור לו. זאת אומרת, לא משנה עכשיו למה היה לך רצון, אבל אתה עזרת לו כי רצית לעזור לו. אלמלא רצית לעזור לו, לא היית עוזר לו. העזרה, אפילו אמא שנותנת לו אוכל לילדים שלה, בן אדם שעוזר לה, זה בן אדם אחר, זה לא משנה. אתה עושה את זה כי אתה רצית. זה לא משנה בכלל מה הוא רצה או מה הוא לא רצה, זה משנה מה אתה רצית. אתה באותו רגע עזרת כי אתה רצית לעזור. אתה היית נחמד, לא בגלל שאתה כל כך נחמד, בגלל שאתה נחמד לעצמך ואתה רצית לעשות את הפעולה. לכן אתה עשית את זה בשביל עצמך כדי למלא את הרצון העצמי שלך. עכשיו אתה יכול להגיד, נכון, הרצון העצמי שלי היה לעזור למישהו אחר. אבל זה לא משנה, בשורה התחתונה אתה עשית את זה בשביל עצמך כי אתה רצית. אתה מילאת את הרצון העצמי של עצמך, בן אדם רוצה משהו, ולא משנה אם זה הוא רוצה לעזור או רוצה להזיק, זה לא משנה, בסופו של דבר הוא עושה כי הוא רוצה, הוא עושה את זה בשביל עצמו. והעניין הוא שהרבה אנשים בחיים נדמה להם שהם עושים דברים בשביל מישהו אחר, ואז הוא גם אומר, אולי אין לי בחירה בכלל על מה שאני עושה, אני בכלל לא שולט במה שאני עושה. אבל זה לא נכון, אתה תמיד עושה כי אתה רוצה. כל בן אדם ובן אדם בעולם שעושה פעולה זה כי רצית, ולא משנה אם הרצון הזה היה רציונלי, או הרצון הזה לא היה רציונלי, או אם הוא היה טוב או אם הרע, זה לא משנה. בשורה התחתונה, עשית כי רצית, וממילא עשית את זה בגלל שרצית, כי כל בן אדם בעולם, מה שהוא רוצה יותר מכל, זה שהרצון שלו יתמלא, להרגיש מילוי של הרצון. בן אדם רוצה למלא את רצונו, וברגע שאתה רוצה לעזור לאיזה מישהו ואתה עוזר לו, זה בגלל שאתה רוצה למלא את רצונך העצמי לעזור לאותו בן אדם אחר. זה תמיד מתחיל ונגמר בזה שהאדם ממלא את רצונו העצמי. וברגע שהאדם מתבונן בדברים האלה, ממילא הוא מבין שיש לו בחירה. כי איך התחיל הסיפור? הבן אדם אומר, אני מרגיש שאני לא שולט במה שאני עושה. עובדה שאני רוצה לעשות משהו אחד, ובפועל אני עושה דבר אחר. או לדוגמה, אני רוצה לעשות איזה משהו, ואני לא עושה אותו, אבל אני מאוד רוצה, ואני לא עושה אותו, כאילו מישהו מחזיק אותי. אבל זה לא נכון. אתה עושה כי אתה רוצה, ואתה לא עושה כי אתה לא רוצה לעשות. עכשיו, נכון שיש לך ברמה החיצונית התנגדות של רצונות, ורצון אחד בעד ורצון אחד נגד, אבל הרצון החזק יותר הוא זה שמכריע. כשיש לבן אדם התנגדות של רצונות, שרצון אחד רוצה ככה ורצון אחר רוצה ככה, מי שמחליט, איך האדם מחליט, לפי הרצון החזק יותר. הרצון החזק יותר הוא זה שבסופו של דבר האדם פועל לפיו. ונסכם, כשאדם מרגיש שאין לו בחירה ושהוא לא שולט במעשיו, מה שהוא צריך לעשות זה לשאול את עצמו, למה אני עושה את מה שאני עושה? מה הסיבה שבגללה עשיתי את מה שעשיתי? ואם בן אדם יתבונן בזה מספיק, הוא יגלה שהוא עושה את מה שהוא עשה, כי הוא רצה לעשות את מה שהוא עשה. דהיינו, אני רציתי לעשות את מה שעשיתי. ואז הבן אדם יכול להגיד, כן, אבל למה רציתי? תתבונן פנימה, תנסה לגלות מה הרצון הזה נתן לך, ואז גם תגלה למה רצית את מה שרצית. אבל בסופו של דבר, אתה עשית כי רצית. ושבן אדם מבין את זה, ממילא יש לו שליטה על מה שהוא עושה. ושיהיה לכולם המשך יום טוב. תודה.